אורם בורא עולם, בבקשה, אני מתחנן בפניכם, מה ביקשתם לכם שתאהבו את זה, איזה את זה, שתכבדו את זה, איזה. אני שם הכל בצד, אורם בורא עולם, רק אחדות אני מבקש מכם, אחרי זה נסתדר עם כל השאר. הביאו מתלמידיו של אהרון, אוהב את הבריאות, מקרבן לתורה. אוהב את הבריאות זה תנאי. אתה לא יכול לקרבן לתורה בלי לאהוב את הבריאות לפני ש... צריכים ביום הזה לשבת על הרצפה ולחשוב. מה יוצא לך מזה? בחורה מהארץ שלצרן הרב נכוותה מאוד קשה בפנים שלה. הטיסו אותה לארצות הברית והייתה צריכה לבוא ללמוד שם בבית ספר. אז שמעתי באחת המורות שמספרת שהכינו את הכיתה שלה, תקשיבו, מגיעה בחורה, הפנים שלה ממש לא יפות למראה. היא נשרפה בכל הפנים, שאף אחד לא תנעץ עיניים בה, שאף אחד לא תצחק עליה חס ושלום, תתייחסו אליה כמו כל התלמידות. היא הגיעה לבית ספר, באמת התלמידות התייחסו אליה מאוד יפה. אף אחד לא נעצה בעיניים, הכל היה בסדר. עד שיום אחד יצא רע, גם לסכסוך בינה לבין אחת החברות, והחברה אמרה לה בפנים, תקשיב, אני מתאפקת, אבל פשוט זה גועל נפש הפנים שלך, זה פשוט לא אנושי, את תראית פה מפלצת, זה גועל נפש. חלמית אני יכול להביא לך הרגיש שם. עזרה הביתה שבורה, רצוצה, מחתה לאימו של הרב. מה עשיתי, למה? אמא שלה מאוד כעסה, אמרה, עכשיו אנחנו הולכות למנהלת, התלמידה הזאת לא תישאר בבית הספר. באותו רגע סבתא שלה התקשרה. באותו רגע סבתא שלה התקשרה. והיא אמרה לה, מצטער, אני לא יכול לדבר שאנחנו קופצים של הבית ספר, קרה משהו עם הבת, מי שממש ביזתה אותה, אני הולך לטפל בזה. סבתא שומעת בקשב ובאמת חכו שנייה. אני רוצה להגיע אליך. סבתא מגיעה אליהם הביתה, היא יושבת עם הבת, שומעת כל הסיפור, אומרת לה, אני מבינה. זה כאב נורא, נורא, נורא. אבל תחשבי, אני באמת מבקשת ממך, תחשבי, מה יצא לך מזה? אז תלכי ויעיפו את התלמידה הזאת מהבית ספר. מה יצא לך מזה? בואי תעבירי למידות. בואי תנצלי את הכאב הזה לתפילה לבורא עולם. לתפילה לבורא עולם שיזכה אותך בחתן, את תרצי להתחתן, ואת יודעת שזה יהיה קשה. תתפללי עכשיו בזכות זה שאני מתגברת, בזכות זה שאני שמה את כל הגאווה שלי בצד, את כל הביזיון שאני קיבלתי, אני שמה בצד, ובורא עולם זכה אותי לחתן. ושאתה מנושב שאתה רב עם מישהו, מה יוצא לך שאתה רב איתו? מה יוצא לך שאתה לא סולח לו? וככה היא עשתה... קפה יסנה. כעבור שנתיים שהגיע לשידוכים, הבחור הראשון שיצא איתו התחתן איתה. כי הוא ראה קצת מעבר! קצת מעבר לצלקות, קצת מעבר לחיצוניות! כמה בורא לה מבקש את זה מאיתנו, תסתכלו טיפה מעבר! עזבו את החיצוניות של הבן אדם, אני אומר לכם את זה, אני מסתובב כל היום ברחובות, מה שנקרא, אני פוגש אנשים, בן אדם שלא היית חולם, שבכלל דתי, נראה לך סתם מלא קעקועים, בלי כיפה, בשום דבר. הוא אומר לך, הרב, אני שומר שבת, הרב, אני מניח תפילין, איזו שאלה, אני שומע אותך כל הזמן. ישראל הוא קודש קודשי, תדעו לכם. גם אותם מפגינים מהשמאל, הם תינוקות שלי, מה אתה רוצה מהם, באמת, מה... אם היית גדל באותו בית שלו, מקבל אותו חינוך שלו, רואה אותם דברים שהוא רואה, שומע אותנו שהוא שומע, היית בדיוק כמו, אם לא יותר גרוע בינינו, מה השאלה בכלל? שאימא שלה הובילה אותה לחופה, בשלב שהיא עוזבת את היד של אימא שלה, כי היא ראתה את סבתא שלה, היא רצה אליה, אבל סבתא, את הצלת החיים שלי. כל זה בזכותך. אנחנו גם צריכים כזו סבתא. אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים גם חתן. אנחנו רוצים אותך, בורא עולם, כחתן. אנחנו רוצים אותך כחתן, בורא עולם. למרות שאנחנו מכוערים, למרות שכל השטויות שאנחנו עושים, למרות כל העבירות שלנו, אנחנו רוצים אותך. אל תזדקן לחיצוניות שלנו, בורא עולם. אל תראו לי שאני שחרחורת. עזוב אותה, בורא עולם. עם ישראל באמת קודש קודשים. אין צנעת חינם בארץ, אין שום דבר, זה שטויות. זה חילוקי דעות, בסדר גמור.
עם ישראל באמת אוהבים אחד השני, חס ושלום, יש טיפה מלחמה, פתאום כולם מתגייסים, כולם נמצאים. זה לא נכון, מורה, עם ישראל באמת אוהב, כולם ילדים שלך,